ויגש אליו יהודה, אנחנו נראה פרשה בשבעה. ויאמר בי אדוני, ידבר עבדך דבר באוזני אדוני, ואני חרפך בעבדך, כי חמוך כפרעה. רש"י אומר, כי חמוך כפרעה, בפירוש אחד, אם תרגיז אותי, אני אהרוג אותך ואת האדון שלך. מה קרה? מה יהודה משתולל? באמר, אני מפרק את כל מצרים, אני שוחט את כולם פה, אני והאחים שלי מפרקים את כל מצרים, הם יאכלו. ויוסף יודע שזה הולך לקרות, הם לא מדברים, הם לא יודעים, הם לא אומרים דברים לבטלה. אם הם אומרים, מתקיים בפסוק ברוך אומר ועושה. וכאן מדרשים מפוצצים מזה שיהודה לקח אבנים וטחן אותם זו בזו, זרק ומעך, היה אוכל אפונים של נחושת, מועך אותם ויורק אותם. כוח רב, שתי שערות יש ליהודה בחזה שיוצאות מהבגדים ומטפטפות דם, אתה צריך לדעת שזה כבר, זהו, זה מצב של סכנת מוות. על מה יהודה כועס? בואו נקשה קושייה גדולה. על מה יהודה כל כך מתעצבן? מה קרה, יהודה? יהודה ל... זוגסטי, מה קרה, יהודה? מה קרה? על מה אתה כועס? אתה רוצה לראות איזה גבר יוסף יצא איתכם? רוצה לראות איזה גבר יוסף יצא איתכם? בואו נראה לכם. סוף פרשה הזאת שקראנו השבת, פרשת מקץ, שימו לב מה כתוב בסוף הפרשה. אמנם יוסף עשה להם הוואנטה, שם את הגביע באמתחת בנימין, הוא שולח את אשר על ביתו ללכת לרדוף אחריהם, ותגיד להם, חבר'ה, מה המעשה הזה אשר עשיתם? אתם לא מתביישים? מה, אתם גונבים? מה, אתם לא יודעים כי נחש ינחש? אדון שלי מנחש בגביע הזה? שימו לב. אני אקרא לכם את הלשון. הבוקר רוב האנשים שולחו, המה וחמוריהם. הם יצאו את העיר ולא הרחיקו, יוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים והשגתם ואמרת עליהם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הראותם אשר עשיתם. וישיגם וידבר עליהם את הדברים האלה. ואמרו אליו, שימו לב מה הם אומרים לו, למה ידבר אדוני כדברים האלה? חלילה לעבדיך, מעשות כדבר הזה. אין כסף אשר מצאנו בפי המתחותינו, השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדונך כסף וזהב? פה זה אחד מהמקומות היחידים בתורה שיש כאן מה שנקרא מיגו. יודעים מה זה מיגו? מתוך שיכלתי לטעון כך, טענתי כך. אני אתן לכם דוגמה. אחד בא אליך ואומר לך, תשמע אדוני, מצאתי את הארנק הזה, זה שלך, נתנת לו סימנים, בבקשה, את הארנק יש שם 10,000 שקל. 9,900. הוא בא אליך ואומר לך, אתה יודע, יש פה, זה ארנק שלי אמנם, כן, אבל היה פה 10,000, יש פה רק 9,900, איפה עוד 100? איך אתה מסתכל עליו? תגיד לי, חתיכת טמבל, אם אני הייתי רוצה לגנוב, מי מחזיר לך 9,900? גם 90 אגורות לא היית מקבל לי, הטמבל, היית מוצא את הארנק שלך צף בירקון. מה אתה דפוק? יעני, אני גונב 100 שקל, עשית לך מעשרות? מה הקטע? אני הייתי אולי משאיר לך מעשרות אם הייתי מרחם עליך, אבל זה נקרא מיגו, גם פה. אין כסף המושב והמתחותינו, ישיבונו אליך. בוא'נה, אנחנו כאלה גברים שאפילו מה שהיה במתחות, החזרנו, אמרנו, חבר'ה, אולי משגעו, אמרתם לי, לא, כסף כספיכם בא אליי, אלוהי אביכם נתן לכם מטמון, אנחנו נגנוב? השתגעת? דתיים? טוב. שימו לב למילים שלהם, הם חרצו את דינם. אשר ימצא איתו מעבדיך, ומת. שמעתם מה אמרו? מי שיתפסו אותו, באמת יש לו גביע בפנים, אתם הורגים אותו. וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. שמתם לב מה הגזר הדין שלהם? בנימין צריך למות, וכל 11 האחים, 10 אחים, צריכים להיות עכשיו עבדים. בסדר? הם מגיעים ליוסף, אני מדלג קדימה, ויבוא יהודה, ואחיו בית היוסף, אחרי שמצאו את ה... וימצא הגבר גביע באמתחת בנימין, ויקראו סמלותיו, סמלותם, ויעמוס איש על חמורו, וישובו העירה. ויבוא אל יהודה ואחיו בית היוסף, ועודנו שם, ויפלו לפניו ארצה, ואומר להם, יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמוני? תגיד לי, אתם רציניים? ויאמר יהודה, שימו לב, יהודה מה אומר? מה נדבר לאדוני? מה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך, איננו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם נשאר למצוא הגביע בידו. שמעתם? פתאום יהודה מוריד הילוך. הם אמרו, מת, מי שנמצא בידו, פתאום יהודה מוריד הילוך. איננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא בגביע בידו. מנסה להמתיק את הדין, למה הגזמנו. שימו לב, יוסף היה יכול להגיד לו, לא, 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 אתה אמרת שההוא מת ואתם עבדים. חבר'ה, תשארו נאמנים למקור, כמו שאמרתם, כך יהיה. יוסף מוריד עוד הילוך, עוד יותר.
ויאמר חלילה לי מעשות זאת. מה פתאום? אתם לא עבדים. האיש אשר נמצא הגביע בידו הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום לאביכם. הוא הוריד פה שתי הנחות. א', בנימין לא ימות, הוא יהיה עבד, ואתם צריכים להיות עבדים, הולכים הביתה. כפר עליך יוסוף, יוסוף, כפר עליך, תנשקו אותו, תרימו אותו, זרקו עליו סוכריות, כלולולולולו, לכו הביתה. אתם יודעים, הנחה עשו לכם פה? אתם יודעים, רבותיי, מישהו יקבל כזו הנחה בבית משפט? הוא עושה שנה יום טוב. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? הוא צריך למות, הם 10 עבדים. אף אחד לא עבד, והוא נהיה עבד, הוא לא נהרג גם. מה יותר טוב מזה? ויגש אליו יהודה! לפני דקה נתנו לך את כל הפריבילגיות, אתה בא צועק פה? מה אתה משתולל? אני אהפוך את מצרים? מה זה פה? מה אתה, חס ושלום, זה קבוצה ש... יש אנשים גם בולבלים. קוראים את הפרשה הזאת, וקוראים את המדרשים, הם מדמיינים לעצמם את 10 האחים, אני יודע איזה גיבורים הם היו, מדמיינים אותם כמו איזה חבר'ה מבת ים, מגיעים עם עלות, בקבוקים, דוקרנים, אנחנו מפרקים את כל בת ים, אתם לא מכירים אותנו, אנחנו הכנופיה. תגידו, אתם רצינים, אתם מדברים פה בסרט השבטים, אתם יודעים, זה אנשים שאין להם חטאים. אין להם חטא. כל השבטים מתו בלי חטא, חוץ מחטא אחד. מכירת יוסף אין להם כלום. בנימין מת בלי חטא, כי הוא לא היה במכירה. אתם מבינים על מי אני מדבר איתכם? הם בודקים 22 שנה אחורה, הם לא מוצאים עבירה. אבל אשמים אנחנו, מצאנו משהו. לא חטאנו במכירה. והתחננו אלינו, היינו צריכים קצת לרחם כי הוא התחנן. זה היה האווירה שלנו. אז על מי אנחנו מדברים? זה באים לשבור בקבוקים? אנשים לא נורמליים. מציירים לעצמם את יהודה, אח של יוסף, בטח, מציירים אותו, בטח, הולך כמו, אני יודע, מה אתה רציני? זה סבתייה, זה בנים של יעקב אבינו, השתגענו על השכל. נוחים בסרטים, רוב שראינו סרטים, נצפק לנו המוח. הלו, אז מה זה? מה כתוב בו? איי, איי, רבותיי, תבינו, תבינו איך המחשבה שלהם יותר עובדת. זה לא יומן כי יסופח, אנחנו לא נבין בחיים איך המחשבה שלהם עובדת, כן? זה בדיחה מה שאמרתי עכשיו. אבל ננסה להבין באפס מה. האחים בהתחלה, מה אמרו? האלוהים מצא את עוון עבדיך, איננו עבדים לאדוני, נכון? על מה זה? על מה זה האלוהים מצא את עוון עבדיך? פה יהודה אומר, איננו עבדים לאדוני, גם אנחנו גם אשר נמצא הגביע בידו. יהודה אומר, תשמע, השם מצא את עוון עבדיך, אנחנו מכרנו את אח שלנו יוסף, הוא לא מגלה לו, כן? ואנחנו קולטים שזה בגלל העבירה שלנו, מגיע לנו. אין בעיה. אנחנו מגיע לנו עבירה על מה שעשינו, אז אנחנו לעבדים, ובנימין על זה שהגביע בידו, הוא גם יהיה עבד. מה אומר לו יוסף? מה פתאום, אתם הולכים הביתה, רק את בנימין אני תופס. יהודה אומר, אופה, זה כבר משהו אחר. זה לא בגלל העבירה שלנו, אם זה היה בגלל העבירה שלנו, צריכים להישאר עבדים. והכי מצחיק, את מי הוא תופס? את זה שבכלל לא עשה עבירה, הוא לא היה בחטא. אה, זה עלילה, אם זה עלילה. אנחנו פה עיר וויהה, אנחנו יודעים לעבוד גם בשיטות האחרות. אנחנו עכשיו נוכיח ונכפר על חטא אחינו, של הראשון לא מסרנו נפש, על זה אנחנו מוסרים נפש ומפרקים את כל מצרים. עכשיו אנחנו מגלים, ואחד הדברים שכתוב, באמת יוסף עשה את זה, כדי לתקן לאחים, שמה שהם לא מסרו נפש על אח שלהם אחד, פעמים מסרו נפש על אח השני.